הדברים האלו, וכשהגיע נושא ההכתרה, אז היה ברור מתחילת השנה לשמיניסטים שהם הולכים על הכתרה, ויאללה, הולכים על זה, אבל זה, כמו כל דבר טוב, בהחלט לא היה כל כך פשוט. המלחמה, הלימודים, הזיזו את הבגרויות, בגרות מתמטיקה, ממש על ההכתרה, אי אפשר לעשות, מה נעשה, כן ילך, לא ילך. בקיצור, היה פה דילמה רצינית, אתגר מאוד מאוד גדול, והחלטתם ללכת על זה, וזה שלכם, עם ההחלטה בסופו של דבר לדחות, ולעשות את ההכתרה בקצת באיחור, אבל לעשות אותה ולא לוותר. אתם מתחילים פה, בעצם ממשיכים, התחלה של מסורת, מחזקים התחלה של מסורת חדשה בישיבה שהתחילה שנה שעברה, ובאמת היה פה תהליך מאוד מאתגר של לאסוף את השברים, של להתגבר, של להציב יעד מאוד מאוד מורכב ומאתגר. זה לא היה פשוט, אבל בסופו של דבר הגענו אל הרגע הזה. היה פה תהליך מדהים של המחזור. לא הייתי, הכל אני שומע מרחוק לצערי השנה, אבל אני שומע על האתגרים, על ההחלטות, על הדילמה. עוד פעם נכנסים, ועוד פעם מתכנסים, ועוד פעם חושבים. ואיך לעשות, וכן לעשות, ולא לעשות. ובסופו של דבר, אספתם את עצמכם, את הכוחות. עברתם תהליך מדהים, כמה שאני שומע אותו. פה כמובן למקום להגיד תודה רבה לטלי, אבימאית, שעבדה איתנו. בעין טובה, באמת תהליך מדהים, שאני חושב שהוא יותר חשוב אפילו מההצגה עצמה. אני יודע שאתם מתרגשים כרגע מההצגה, אבל בעצם כבר ניצחתם. אז זה קודם כל, באמת תודה רבה. אני רוצה גם להגיד תודה רבה לשרון, שבאמת בלעדיה, זה לא היה קורה. כמובן, מאמצים גדולים, ועזרה, ודחיפה, ועידוד, ותודה כמובן, תודה הרב צבי שהוביל אתכם, והיה איתכם. אני רוצה לומר פה באמת תודה רבה לכל ההורים, על כל השנים כמובן, אבל על המאמץ להגיע מרחוק ומקרוב. האירוע הזה באמצע החיים, בצפון, אנחנו מכירים את זה. תמיד יש איזה אתגרים, תמיד יש פה חששות, בטח בשנה האחרונה. אז תודה לכל מי שהגיע. וכמובן, תודה רבה לבורא העולם, כמובן, קודם כל. ותודה לכם השמיניסטים, ונאחל לכם המון בהצלחה. אלה שמסתכלים פה בקהל, בעיקר בשורות האחרונות, תלמידי ישיבה, שלא תחשבו שזה דבר כזה פשוט. לעמוד על במה כזאת ולהופיע. בעזרת השם מחכה לכם, כל אחד ששואל את עצמו איזה קל זה, אז חבר'ה זה מאתגר, זה עוד מחכה לכם בעזרת השם. אז שמיניסטים יקרים, המון הצלחה, נשמח לראות אתכם. ערב טוב, תודה לכולם. Ladies and gentlemen, esteemed parents, students, and faculty members, good evening. הורים, תלמידים ורבנים יקרים, ערב טוב. We are gathered here tonight for a momentous occasion. מקווים שהנסיעה עברה עליכם בנעימים. An evening dedicated to reflection on the past 4 years of Meron High School. ברוכים הבאים למופע סיום שמינית בישיבת בני עקיבא מירון, לראות את הטוב. With great diligence and dedication, we have prepared a remarkable presentation for your esteemed consideration. כיתה י"ב נרגשת להציג בפניכם מופע שיטריף לכם את החושים. An exceptional play, Remembering the Good. והיום, אחרי הרבה עבודה קשה, דם, יזע, דמעות, רפיסות והרבה עצבים של טלי, אנחנו מוכנים להציג את המופע הטוב ביותר שתראו השנה בהבטחה. Thank you for joining us for this auspicious event. תחגרו חגורות, ממריאים. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק
לחשוב שעלולים לקום בבוקר ורבותה עבדה. בבוקר בא, בשגיא אותה. שלוש שבת ולעבודה. ואתה חייל אצל לעצמך, ואתה חייל למשפחה, ואתה חייל משפחה בגזרה, בשלוש שבת ולעבודה. הערב בא, בשגיא אותה. שלוש שבת ולמנוחה. ואתה חייל אצל לעצמך, ואתה חייל למשפחה, ואתה חייל לשכוח מידה, בשלוש שבת ולמנוחה. בבוקר בא לעבודה, לשלום. בבית הזה, מנקה, מבשלת, מחפשת. מה אני גם וגם וגם? די, אל תתחיל. שדעת מה? יש לי רעיון. אני יודע מה יעשה לך טוב. אולי נלך לבית מלון, לא תעשי כלום, לא תבשלי, לא תחפשי, לא תנקי, פשוט לא תעשי כלום. מה את אומרת? בית מלון? מה פתאום בית מלון? 4 חודשים היינו בבית מלון. לא יכולה לשמוע על בית מלון בכלל. מה, לא יכולתי לא לבשל, לא לנקות, לא לחפש, לא לצלוח. מה, אני לא רוצה בית מלון. רוצה בית משלי. רוצה לבשל, רוצה לנקות, רוצה. הנה ואני בבית שלי ואני בוכה. אוי, כמה אני גרועה. מה פתאום גרועה? את בסדר גמור. תדע, לפעמים אנחנו שוכחים לראות את הטוב. אני מרגישה אשמה, אני לא יכולה לראות את הטוב. תדעת אשתי, רבנו בתורה רפ"ב כותב ככה: דע כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות, ואפילו מישהו רשע גמור צריך לחפש ולמצוא איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע, ועל ידי זה שמחפש ומוצא בו איזה מעט טוב יכול להשיבו בתשובה. מבינה אשתי? את חייבת לראות את הטוב. את באמת אישה מקסימה. אתה צודק, צריך לראות את הטוב. את לא עושה כלום. כל היום את לא עושה כלום. שים על הפוקוס. אני לא עושה כלום. אני עושה גבות, רג'ל, שפה, 10 עיניים בלייזר, שערות אף. אל תגיד שאני לא עושה כלום. שגונן. זאת רואה את לא עושה כלום. את כל היום את בפלאפון הזה. מה יש בפלאפון הזה, אה? הנה, בואי תראי, בואי. שנייה רגע. הנה את רואה? פה את יכולה, זו אפליקציה שיכולה גם לחפש, גם לבשל, גם לנקות, תחליף אותה. אז זה גם מחפש, גם מבשל, גם מנקה, גם הכינוך על גמרדים? כן, בעיקרון כן, אתה יודעת אמא, כסף. זה ככה. מה, אני צריכה בדיוק כזה. אמא, בעיקרון אפשר להזמין את זה, את יודעת, בסופו של דבר, מה שנדבר זה זה. אין. אמא, את רואה? יש גם דברים טובים בפלאפון הזה. דברים טובים? איזה דברים טובים יש במכשיר? הכל שם. זה הכל ביטויים יצר הרע. מה את חושבת שיש איזה מכשיר שיכול להחליף את העבודות? שלך? את מבינה שונטלי? אין בזה טובים. יאללה שטן, תעזרי לאמא לחפש. אוף, נמאסתי, למה רגע אני יוצאת בבית הזה? מה עם דוד? מה עם גרשון?
תגידי לי. אבל זה, כולם הולך זה. עניינים. בישיבה. הישיבה הטובה בעולם. טובה בעולם. לא בפח זבל העמדה. אתה הבנתי? אני הבנתי. די, אני הולך די! יעקב, אתה שומע? אמא, לזהו, ידעתי. מה את שומעת? מה, אתה לא שומע? תגיד לי, מה, אתה חירש? אני שומע. זה קולות של שופר, את שומעת? הוא הגיע. מה פה? מה פתאום שופר? אלה דפיקות שהם חופרים פה מנהרה. ממש תיקח את הבית שלי! זה בכלל מישהו בא מהדרך. שלום. פר בן משיח? כן, כן, בן משיח. רחל יוסף בן משיח? כן, כן, רחל יוסף. הזמנתי פיצה? לא, זה טעות. טעות. רחוב הרב קוק, פינת מירון? כן, כן, זה טעות. מה, זה שלכם, כתוב פה על שמכם. טעות. מה אני אעשה עם זה עכשיו? אוי, קח, תאכל. מה תאכל? טעות. תודה רבה. עכשיו מה אני אגיד למנהל? פחדתי. נו, מתי זה נכנס ומגיע? שנים אני מחכה לו. שנים שאת מחכה לו? כבר 2000 שנה שכל עם ישראל מחכה לו. ואף על פי... אבא, תקשיב טוב. אתה חי בעולם האצילות. אתה בהילול. רד מהחסר את החי בו, אני כולה הזמנתי פיצה, מחכה שלך של רול. שונטל, אל תדברי ככה. לא ידענו שזמן פיצה. חשבנו שזה טעות. שלחנו אותו חזרה. אמא, תקשיבי טוב. שונטל. אמא, עשיתי כביסה, אכלתי אוכל? כל פעם צריך לעשות לך, תקשיב טוב, דוד. אני מדבר איתי טיפה בטקסט, אבל לא נורא. כל פעם צריך לעשות לך, להכין לך, לחפש לך, לבשל לך, מה זה? שומעת? אני לא לוקח אוכל מהבית כל שבוע בישיבה, אני אוכל זבל. הכל שם שמן וקצת אוכל, אי אפשר ככה, די חלאס. כמה כבר באים לך לסבול? די, אתה סתם בכי, אתה חי בסרט. מספיק. רוצה לראות איזה סרט? יראה לך איזה סרט. תראה, מעף עף. הכל מתחיל בבוקר, בהשכמה קלילה ועליזה. קומו, קום. אחרי שכולם קמו, תפילה באורות גבוהים עם חזנים מיוחדים. חדר אוכל מלא בשפע. לימודי קודש ברמה הכי גבוהה. מורים שזמינים לכל שאלה ונותנים את כל כולם לטובת התלמידים. מגוון רחב של מגמות, פנימיות ברמה גבוהה. חדר סנוקר מפנק. חדר כושר חדש ומתוקתק. נו, אז אתם נהנים בישיבה? כיף לכם פה? ככה, לא, באמת, לא. מה, דוד, לא כיף לך פה? לא, שמע, וואלה, זה בסדר, אחלה ישיבה, באמת, טובה בעולם. בישיבה, מה נראה לה? תמיד המצטיין של כל הזמנים. איזה יאללה, כולה חתיכת זכוכית. איזה, ככה חתיכת זכוכית נראית טוב שם, תמיד. טוב, יאללה, צריך לזוז. מה, דוד, אתה הולך לישיבה? כן. בוא רגע, אני רוצה. אתה יודע למה אבא ואמא קראו לך דוד? על שם דוד המלך, שידע לראות את הטוב שבכל דבר. למרות כל החיים הקשים שהיו לו. אתה מבין? נכון שיש לך שם דברים קשים בישיבה, אבל אתה חייב לראות את הטוב שיש שם. תחשוב איזה דברים טובים יש לך. דברים טובים. דברים טובים כבר יש, עברנו על זה.
טובים, דברים טובים. וואי. לא. הלך אני. דברים טובים. יש תהילה עם בית, והיא דבר טוב. יש גם... אני בטוח שאם תחפש, אתה תמצא אותו. שמע, זה מצב נורא. תתאמץ. דברים טובים. ארוחת בוקר, לא רעות בכלל. ומוחות... צבי. מה זה חברים? שמח שמצא לנו שכבר המון זמן מנסה לתפוס אותך בטלפון. לא... אתה יודע, אישה, ילדים, זה, משנים אותי כל פעם. טוב, היום הצלחת להכניס את הילד לגן בזמן. לצאת, בבקשה. תראי, יש לי בעיה עם השטח. הם לא קמים בזמן, אין עניין. וגם הרב שרפי מתלונן, יש אצלו אולי 3 תלמידים בכל שיעור. 2-3 תלמידים? אצלי אחד זה אני. לא טוב. בוא נתקשר לרב שרפי, נראה אולי יש לו מה להגיד. יפה, חזר לפחות יש אחד משקיע. נקרא משהו. הוא אומר גם, מהיום שם מגיעים לו 4 תלמידים, וגם לא משהו. בוא נתקשר לסביליה, אולי אצלו קצת יותר טוב. מעניין, נכונות. בערים. סביליה? הלו, מה נשמע לו? זה אומר. בסדר, תגיד, אתה פנוי רגע? לא, לצערי אני עכשיו מפטרל פה ביישוב, בגולן עם הקנועים שלי, אני אחזור אליך עוד מעט. טוב, שמור על עצמך. הוא עצור אותו עכשיו, שומר עלינו בגולן. שמאל, זה גיבור, הוא יודע. טוב, אולי רשת פנוי קצת, משהו. בסדר, מה קורה עם רשת? עד שיענה לי. הלו, זומר, מה נשמע? רשת, מה קורה? בסדר גמור, אני לא יכול לדבר איתך כרגע, אני באמצע שנת מבצעי. דבר איתך אחר כך. שמור על עצמך, גיבור. הוא גם באמצע עכשיו זה, כאילו זה בניין חשוב שלך. טוב, בוא נעשה. הייתי קורא לרב יעקב, אבל הוא בטח בעוד זה התנגדות פה או שם. כל יום יש לו איזה... מה נעשה? מוח קלימטינה, כבר אמרתי. צריך לקחת להם את הטלפונים, שוב טלפונים. יש לך אולי איזשהו רעיון או משהו? אני אמרתי, אתה יודע, יש את המדריך שלך, הוא ידע מה לעשות, אני כבר עבדתי במה לעשות, אתה יודע. מדריכי יקר, יש לך... חוץ מהקלימנטינות האלה. אני אמרתי לך כבר בתחילת שנה, צריך לנעול להם את הפנימיה, ואז לקחת להם גם את הטלפונים. לקרוא להם להפסיק לתפוס. תנגד, עדיין יש לך ראש תכתבו אותו יותר מדי, אתה לא עובד איתנו. בכל הכבוד, גם אתה מופס בתקווה. אז בוא, יש לי את זה. מה רבי לתפוס? אנחנו ניקח להם את הטלפונים וננעל להם את הפנימיות. ולא רק זה, אנחנו נעשה להם כיבוי אורות, והשכמה מוקדמת, ונץ, ונתקין להם רימון, ויותר מזה, פעמיים בשבוע, הם קמים ב-4 לפנות בוקר למסע אלונקות עם תפילים ועם נץ, הכל ביחד. לכל הכבוד, קודם שהרב שלנו יקום לנץ, אחר כך תציעו אותם גם לסדנאות. כל הכבוד, אני יודע
שהילד הקטן שלי משגע אותי, לא יודע איזה קשה. לקום בשש, זה כיף שם. ומה אני אגיד שאני מגדל 8 ילדים בבית? אולי בפנימיה המצב יותר טוב. בוא ננסה להתקשר לשי, אולי הוא יודע. תקשר לשי. בוא נתקשר. מה זה, שי, מה זה הצעצוע הזה? הוא דומה? מה שלומך? תקום בבקשה. אני רואה שזה לא ישר. יופי. עכשיו זה ישר. שי, מה שלומך? רגע. יופי. עכשיו זה מדויק. סינגל. מה שלומך? זה הרב זומר? למה זה לא מספר פה? בוא סתפלס בבקשה. אתה רוצה שזה יהיה ישר. ישר זה מדויק. רגע, סליחה שנייה. הלו? כן, כן. כן, זה חשוב, שיהיה לילדים. לא משנה אם זה יקר. אני אתן הכל בשביל הילדים. כן. יאללה, ביי. צחי, אם אתה כבר פה, שבוע הבא אנחנו מוצאים את כיתה י"ב, שבועיים טיול באילת, כל שינה באוהלים, כל זה. אנחנו רוצים אבל קצת תקציב, יש? בטח, בטח עליי! תדליק אותו! ובתקווה חושבים עליך נשמות טובות הנכות אל תשאיר הכל מאחוריך הכסף בקנייה האם יש שמה עובר ועתיד לפניך ותתקל המחר ולפני מאוחר לגלות שחושבים גם עליך שקלים שקלים עלינו נותנים שהוא אחר אותם לוקח אתה שבוי מערכות בלי כיסוי לוקח את השם
זול עם הטקסט, גם לא זול. עכשיו, תודה רבה שצפיתם, מקווה מאוד שנהנתם. עכשיו אני רוצה להודות לכל האנשים שהיו איתנו לאורך הדרך וליוו אותנו למרות כל הקשיים והכל. דבר ראשון אני רוצה להודות לצחי על המימון, לשרון על היוזמה שבלעדיהם זה לא היה קורה. הבא בתור שליווה אותנו בדרך הקשה הייתה הרב צבי, אני רוצה להודות לו מקרב לב על כל הנוכחות והפעילות וכל האנרגיה שהוא בא להעיר אותנו כל בוקר, מודים מקרב לב. הבא בתור אנחנו רוצים להודות לרב זומר על התמיכה שהייתה מרחוק למרות המילואים, וכמובן גם לשי על המוטיבציה שהוא החדיר בנו. תודה רבה לתהילה שכל הזמן דואגת לנו ולכולכם שבאתם מפה. ולאחרונה חביבה, תודה רבה לטלי שלמרות כל הקשיים בדרך את לא ויתרת עלינו ובסוף נתת לנו להרים את המופע הענק הזה. תודה רבה. טלי, אני רוצה להזמין אותך בבקשה לבמה. טלי, נו!